בוא נשאר עכשיו עם ים כהן, מצפים ממנו להרבה. הנה הוא מכניס כדור, הזדמנות! איזו עצירה של גינסבורג! איזו עצירה של יוסי גינסבורג! אנרגיות של שיה. אוי, איזה טעות, איזו טעות של מאוריסיו, הנה שקל, שוב עכשיו ים כהן, חייב להגביה, מגביה את הכדור, מי מגיע לכדור? וואי, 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 עוזרי, מגיע כמו טריילר, אבל נגיחה של סמי טריילר. שוב ים כהן, סולומון דניאל, עולה, הזדמנות, זה צריך להיות שער, כן! איזה שער! לא! לא! נבדל! איך פוסלים שער כזה? הנה הזדמנות שער! עכשיו לא פוסלים ולא בטוח שלא היה נבדל. כל אנשי הפעולה לשופט, הם מנסים לשכנע. הנה דרור ניר עובר, יופי של כדור, הזדמנות, זה צריך להיות שער של שקל. דרור ניר בועט, גינסבורג עודף לקורה, הזדמנות כפולה לרמת השרון. הנה עכשיו אביאל בן חמו, לא קשיר אבל נכנס לשחק לסולומון דניאל מעל השער, ובונדרוב מסיים את המשחק.